בבית ספר במגזר הבדואי פועל צוות חינוכי מסור המחויב לתלמידים, למשפחות ולקהילה. המורים מגיעים מוקדם, משקיעים מעבר לשעות, מנסים לגשר בין בית הספר, הבית והמסורת. על פניו יש עשייה רבה, יוזמות, תכניות, פגישות ושיח. אך עם הזמן החלה להופיע תחושת עומס ושחיקה. מורה אחת אמרה בכאב, אנחנו עושים הכל מהלב, אבל לפעמים לא ברור מי מחליט, ומה באמת קודם למה. החלטות התקבלו, אך לא תמיד היה ברור מי אחראי ליישום. תהליכים התחילו ונעצרו בין שיקולים חינוכיים, תרבותיים וארגוניים. באחת מישיבות הצוות נשאלה שאלה פשוטה, איך מתקבלת כאן החלטה? השקט ששרר בחדר ביטא את האתגר האמיתי, לא חוסר רצון, לא חוסר מסירות, אלא צורך בבהירות. מאותו רגע התחיל שינוי הדרגתי, הגדרת תהליכי קבלת החלטות ברורים, חלוקת אחריות וכיבוד הקול של כל השותפים, הצוות, ההנהלה והקהילה. פחות עומס, יותר מיקוד. כי במציאות חינוכית מורכבת, פריון אופטימלי אינו נמדד בכמות העשייה, אלא באיכות הדרך, בבהירות ההחלטות ובהשפעה האמיתית על התלמידים.